איזה מראה יפה זה, מראה של חיטה. תראו איזה דבר יפה זה. פשוט דבר יפה לראות. דגן שכל כך כל כך עזר לנו במהלך ההיסטוריה ועד היום. נמצא פה בשדה של חיטה. טוב, שלום חברים, אני רוצה לראות לכם משהו מאוד פשוט. יש לי פה, נמצא פה ליד שדה של חיטה. אתם רואים, יש לי פה חיטה שאני מחזיק ביד. וזה יכול להיות גם שעורה, מה שעכשיו אני אראה לכם. וחיטה, כולנו יודעים שאפשר לאכול את הגרעינים האלה שקצת קשה להוציא אותם, ככה כשהם ירוקים ויש בהם, צריך להפריד וכיוצא בזה. אני רוצה לראות לכם עוד משהו שאפשר מעבר לגרעינים, אני רוצה שאפשר, באמת לאכול אותם, את אלה שפה. בואו נקרב, נראה אם זה נכנס לזום. מה שעוד אפשר לעשות זה מה שאני אראה לכם עכשיו. אוקיי, אז אני מעביר את המצלמה. טוב, אז יש לי כאן שדה של חיטה, ואתם רואים, הנה. ומה שאני רוצה לראות לכם, מה אתם יכולים לאכול ככה על הדרך כזה ובלי הרבה מאמץ. אני תופס ככה את החיטה ובעדינות מושך אותה כזה כלפיי. לא תמיד זה מצליח, אתם רואים, הפעם יצא לי הכל לא כמו שרציתי. ניקח אחת אחרת, ננסה, אולי פה זה יצליח. לא, לא מצליח. הנה, שתי ניסיונות כישלון. בואו ננסה את זאתי. לא, הוצאתי את הכל עם השורש. אתם רואים, לא הולך. אתם רואים, אתם רוצים להדגים משהו ולא הולך. אבל בואו נראה, אבל מה שנקרא real time, נראה לכם את המצב האמיתי. עוד פעם יצא החיטה. הופה, בואו נלך לפה. הנה, יש לי פה, אז הנה יש לי פה חיטה. אוקיי, אני תופס אותה בגבעול כזה, אתם רואים, ומושך, והנה עכשיו זה יצא. ומה יש לי פה? אני אראה לכם פה על הרקע של החול. יש לי פה את הקצה הזה של החיטה, אני אשתדל אולי לשים את היד כדי שתראו, שזה ייכנס לפוקוס. יש לי פה את הקצה הזה של החיטה, ואת הקצה הזה אני יכול לאכול והוא מתוק אפילו כמעט. אפשר כמובן גם אפילו, בוא נגיד פה באזור הזה זה כבר מתחיל להיות AC, כלומר מתחיל להיות יותר מדי קשה ו-CV, אוקיי? AC, CV נקרא לזה. אבל עד פה בערך, עד פה, זה בכלל לא, זה ממש טעים. אז אני אראה לכם עכשיו איך אני אוכל את זה. כמובן שאפשר לקחת כאלה, לחתוך אותם, לתגן אותם, לשים אותם עם מה שאתם רוצים. אני אעביר את המצלמה, אני אראה לכם איך אני אוכל את זה. טוב, אז זאת החיטה, אתם רואים, שהוצאתי בעדינות את הגבעול שלה. וזה, אני אראה לכם את הביס. אתם רואים, ממש נחתך בקלות, לא התאמצתי וכיוצא בזה. עדיין טעים, ממש מתוק, ממש טעם של מתיקות, כן? פה אני מתחיל קצת להרגיש טיפה שזה יותר עצי, עדיין טעים. מרגישים את המתיקות, מרגישים המילן כזה, במה שאני עכשיו לועס. מהשלב הזה זה כבר פחות טעים, אפשר אולי לעשות ככה ולמשוך קצת מיץ כזה וקצת המילן אחרון כזה בגבעול. אבל זהו, חיטה לא כמו שחשבתם, גם אפשר לאכול אותה בצורה הזאת. תודה לכם על הצפייה, נתראה בווידאו הבא.